הרעיון היומי של צחנת רדיו מוגש בחסות 012 גלובל, הפתרון הטוב ביותר לחיוג לארץ. www.012global.com. שלום לדויד ברוזה. שלום שלום. מה שלומך? אני מצוין, אתם תופסים אותי בדיוק, נחתתי מסיבוב בצורפת, אז אני מוציא את הגבינות מהמזוודה. אופה, כן, צרפת זה גבינות. אלא אם אתה מנסה לגנוב את המונה ליזה מהלובר. לא, זה לא, פעם לא היה לנו זמן אפילו להגיע למונה ליזה. אוקיי, בוא תספר לנו איך היה הסיבוב בצרפת. זה היה לכיפק, היה מצוין, נורא כיף. היינו במרסיי, בניס, פריז. אבל מה קורה איתך בימים אלו? אז לא, אני בעצם עובד עכשיו, אני מתכונן ממש עוד כמה ימים להיכנס לחזרות לקראת הקלטות של האלבום החדש שלי, שאני עדיין בתהליך של ההכנות, כי אני בעצם עושה את האלבום הזה בצורה די שונה, במקום לחכות לסיים את העשייה של האלבום ולמכור אותו, אנחנו בעצם מוכרים את האלבום עוד לפני שהוא נכנס לעשייה, מוכרים כל מיני חבילות. בדיוק בשביל זה התקשרנו לך, סליחה שאני אצרות לך, על הבלוג של רדיו קול אמריקה אפשר לקרוא את כל הפרטים על האלבום הזה, אבל אתה מממן את האלבום הזה בטכניקה חדשה שנקראת crowdfunding. Crowdfunding, כן. בדיוק, זה אלבום שממומן, it's funded by the crowd, על ידי תרומות של הקהל, לא בדיוק תרומות, אלא... זה לא תרומות. אנשים קונים אותו לפני שהוא מוקלט. קונים, לא רק קונים את האלבום, איפה שבהם, או גם אפילו היום, כן, אבל אתה הולך וסך הכל קונה אלבום, שם אותו בבית, מקשיב לו, היום בזכות ובעזרת הטכנולוגיה והווב, אז הדבר הזה הוא שאתה א' יכול לפנות לקהל, בכל מקום בעולם, ברגע זה יכול לשבת מישהו בגואה, בלוס אנג'לס, בהוואי, או אפילו בראש פינה, בו זמנית, ומחפשים, וזה ככה, מחפשים באינטרנט כל מיני דברים שמעניינים, או שזורקים את השם דויד ברוזה, ואז עולה הפרויקט החדש שלי, ושהם לא צריכים לחכות שהוא יקרה ויהפוך לאיזה להיט, אלא הם יכולים להיות חלק מהתהליך וללוות אותו בעשייה, שזה הפריבילגיה של האינטרנט, אני לא יודע כמה אני אוהב את זה בסוף התהליך, אבל כרגע אני מאוד מתרגש מהדרך החדשה שבעצם מציעה למאזין ולקהל לא רק לקחת חלק, אלא ממש ללוות את תהליך העשייה. אנחנו נצלם כל יום בחזרות ונעלה בסוף כל יום למשל פוטג'ים בבלוג מיוחד ש... זה חלק מהחבילות שאנחנו מציעים. זאת אומרת שבן אדם יכול להחליט שהוא רוצה לקנות הורדה של האלבום לפני שהוא יוצא לשוק, אז הוא משלם $10 וזה מזכה אותו, וביום שאנחנו מסיימים את העשייה של האלבום הוא יקבל הודעה, ואז הוא יוכל להוריד את זה. אני קורא פה בעבור שהוא שם, זהו, סליחה ש... כן, אני קורא פה בקומוניקט, זה בעצם יש פה כל מיני חבילות. $5 מזכה אתכם המאזינים או המעריצים באימייל עם מכתב תודה אישי ממך. $10 זה, אתם מקבלים קוד אישי להורדת הדיסק שיושלם לפני תאריך היציאה הרשמי, אז בעצם אתם מקבלים איזה פריוויו כזה. $25 תמורת משלוח הדיסק לכל כתובת בעולם, ו-$75... זה גם הורדה, זה הורדה. כל פעם זה מוסיף עוד משהו. זאת אומרת, $75 הם מקבלים גם את המכתב, גם את ההורדה וגם את ה... זאת אומרת, זה ממש... נכון, גם את ה-CD הביתה וגם רואים את התהליך בעשייה. כן, הבנתי. זהו, ו-75 דולר. ויש 150, ויש 250, ו-1,000 עד 5,000. ב-5,000 אתה מקבל all of the above, את כל החבילות, פלוס ארוחת בוקר עם האומן אחרי מופע במצדה. עם האומן, איתך. האומן? 5,000, כן, אתה בהחלט אומן, אין פה ספק. 5,000 דולר נותנים לי את כל מה שיש, פלוס כרטיסי VIP להופעה. כן, כל מה שיש. בדיוק, כל מה שיש זה גם כולל, למשל $3,000 אם קנית, אתה יכול גם לקבל את השם שלך מוזכר באלבום, בתודות, וב-250 אתה מקבל גם טישרט מיוחדת שאנחנו מעצבת נילי לוטן, שהיא אחת המעצבות אופנה הגדולות היום בעולם, יושבת בניו יורק, ויש שיחת סקייפ ב-$100, אתה יכול לדבר איתי 90 שניות, שזה בערך כמו השיחה שאנחנו עושים, רק שזה כבר עבר 90 שניות. אוקיי.
כן, זה הפריבילגיה, ואחר כך יש כל מיני דרגות. עכשיו, מה שאני עושה פה, אני כמובן יכולתי ללכת בצורה סטנדרטית לחברת תקליטים, לקבל מימון, היות ואני אומן שכבר יש לו היסטוריה, וסביר להניח שחברות עדיין ישקיעו בדברים שלי. סביר להניח, כן, אלבום של דיוויד ברוזה, יש רוב הסיכויים שהוא יפק. כן. נכון, יכולתי גם ללכת לבנק ולקחת הלוואה, ויכולתי ללכת ולמצוא שניים שלושה משקיעים לפחות המשותפים. בחרתי לעשות שני דברים בו זמנית. אחד זה כמובן להתנסות בעצמי בתהליך הזה, ודבר שני גם להראות לקולגות שלי ולחברים אמנים שכבר באמת לפני כל פרויקט די נואשים, מכיוון שמצב התעשייה משתנה, הוא לא נעלם, הוא פשוט משתנה, ולא יודעים, לא חברות התקליטים, ואף אחד לא יודע עדיין לאן זה הולך. אז אני החלטתי שזה המקום שלאן זה הולך, ואין לי ספק שקראוד פנדינג, אפילו שזה עדיין מקום מאוד מאוד צעיר וזה רק מתחיל להתהוות, הוא המקום שדרכו יעשה רוב האמנות לממן את עצמה על ידי צורות כאלה של מימון. זה לא רק אמנות, כל עשייה שהיא יכולה לקבל לפחות בהתחלה את ההשקעה הראשונית על ידי, אם זה מעניין, אם אתה מציג את זה לצומנת, על ידי זה שהקהל או הצרכנים קונים מראש את הזכות להיות חלק מזה ולקבל את המוצר הסופי ראשונים, וגם להיות חלק מהתהליך. אני חושב שזה מאוד מרגש. זה מרגש וזה מעניין וזה בהחלט דבר חדש ונפלאות האינטרנט, זה פשוט מדהים איך שהאינטרנט מפלא את העולם. אגב, מתוכנן גם סיבוב הופעות מחוץ לישראל? יש סיכוי לראות אותך פה? בארצות הברית? ברור. אני כל הזמן בארצות הברית. אתה יודע, אני נע ונעד בין תל אביב, נתניה, ראש פינה, ניו יורק, דורנגו, פאלו אלטו. לוס אנג'לס לא הייתי עוד בחודשים האחרונים. פעם אחרונה הייתי לפני שנה. אני התכוונתי מהאלבום החדש כמובן, אבל אני משאר לדעת. ברור שכן, ברור. אז אנחנו בהחלט... אני חי את ההופעות שלי, אז... אני נחתתי היום מהופעות באירופה, ואני מתמקד עכשיו בשישה שבועות, אפילו כמעט חודשיים בישראל, בעשייה של האלבום. כן. ואחרי זה אני יוצא שוב לדרך. אני מקווה גם שתגיע פנייה מלוס אנג'לס איכשהו ונתארגן לאיזה מופע שמה, אבל כל זה בחודשים הקרובים, כך שזה יהיה ממש אחרי הסיום של האלבום, ועד אז יהיו הרבה הופעות בארץ, ויש את המצדה בקיץ, בט"ו באב, שזה יוצא באוגוסט השנה. ובכלל אפשר להיכנס אצלי גם לפייסבוק וגם ל-davidbroza.net שזה הווב הרשמי שלי, ושם אפשר לראות את כל הטורים שלי וכל מה שאני מתעסק בו שיכול לעניין גם את הקהל. בהחלט. אגב, הפייסבוק שלך לא נותן להוסיף, להתווסף אליך כחבר, כי יש לך יותר מדי. עברת את ה-5,000. לא, כבר אנחנו בעמוד, אנחנו הגענו, אנחנו עברנו 5,000, אנחנו ב-8,000, אז אתה נכנס ל-DA, D-A-D, פשוט פתחנו עוד דף, אין אפשרות לעשות יותר מזה. D-A? זה מוגבל ל-5,000 בכל... כן. D-A? V-I-D, ברוזה, הבנתי. יש D-A? כן. Space? V-I-D. כן, ושם יש לנו, אגב, שם יש לנו 9 חברים בשוטפס בכלל. וואה, אתה רואה, אז אנחנו הגענו, וחוץ מזה יש גם... אתה ואני חוקים, זהו. יש גם את הפייסבוק הלא רשמי שזה של המעריצים וכן הלאה אחרים, ששם גם כן יש כמה אלפים, אבל זה נחמד, זה עולם מאוד נחמד. אני גם יש לי את הדבר אחר שאני עושה בזמן האחרון, שזה poetry from a bench, שאני יושב בכל מיני ספסלים בכל מיני מקום בעולם ומקריא שירה. אוי, מגניב. דברים קצרים כאלה של דקה כזה. אז אתה יודע מה, כשאתה תהיה ב-LA, אנחנו מקווים מאוד בקרוב, אולי תשלב את זה גם במופע שלך. אנחנו בהחלט נעקוב וניתן בוסט למופע הזה כשהוא יקרה כאן ב-LA. דיוויד ברוזה, תודה רבה, וכמובן גם נשמח לדבר איתך ולארח אותך כאן באולפן. אני תמיד אהיה פה. בהצלחה עם האלבום, אני מאוד מקווה שתגיע למימון המלא, כי אלבום של דיוויד ברוזה זה תמיד דבר טוב שמתווסף, דבר חדש. איזה כיף, תודה.